טוב, אז בסרטון הזה אני אסביר לכם איך אתם מוצאים את הטוקן שלכם לשימוש כאן וחיבור למערכת רב מסר מממשק הוובינרים שלנו. אז תפתחו טאב חדש עם חיבור שלכם לרב מסר, תיגשו לאזור פה של גלגל השיניים להגדרות ותלחצו על חיבורים חיצוניים API, תרדו פה ברשימה עד המקום שבו רשום וובינר סקיילינג ותפעילו את זה, ותלחצו על העין פה כדי לחשוף את הטוקן, ולחיצה קטנה כאן על העתקה, להעתיק אותו לזיכרון, ואז אתם חוזרים לכאן, ולוחצים על הדבקה, שמור, ותקבלו אישור שהחיבור הצליח והשדות נוצרו בהצלחה. למעשה, מה שקורה כאן מאחורי הקלעים, אם נלך לאחת הרשימות שלכם ולשדות מותאמים אישית, ותרדו למטה, תראו שבאזור של השדות המותאמים לכל הרשימות נוצרו לכם 5 שדות חדשים, ביניהם וובינר דייט שיחסן את תאריך הוובינר הנבחר של הנמענים, ווובינר טיים של השעה, ואיבנט URL שייצג לתוכו יהיה הלינק האישי של ההרשמה לוובינר שלהם, לחדר השידור שלהם, וריפלי URL של הלינק האישי שלהם של ההקלטה. כמו שאמרתי, אנחנו נעשה בזה שימוש בשלב הבא כשניצור את הטופס. זהו, ועד כאן לגבי השלב הזה. אפשר ללחוץ על X, ואם תרצו לחזור לכאן מאיזושהי סיבה, תוכלו ללחוץ על גלגל השיניים, אם תרצו לעדכן את זה בפעמים הבאות.